שלנו לאורח הבא שלנו באולפן, יואב אבל מגיע אלינו מחברת הפרסום מכאן. יואב, בוא תספר לנו בשורה, מה זה הפרויקט הזה בכלל של מדינת הכדורגל? כי לא כולם מכירים אותו. אז בעצם מה שעשינו, יצרו איתנו קשר החבר'ה ממדינת הכדורגל, ואמרו לנו שהם בעצם נוסעים לאליפות אירופה לחובבים. וצריכים ספונסר, צריכים ספונסר שיממן להם את הנסיעה הזאת, פנו אלינו שאנחנו נוכל לעזור להם באיזושהי דרך. מה שעשינו בעצם זה חשבנו על איזשהו דרך קצת יותר ייחודית מהדרך הרגילה, של סתם איזה ספונסר על החולצה, ובעצם מה שהצענו ללקוחות שלנו זה לקחת חסות על הקבוצה הזאת, על נבחרת החובבים, ובתמורה לקבל איזשהו ריקוד שקשור למותג שלהם, שיבוצע על ידי השחקנים. אז בעוד אתה מדבר, בואו נראה כמה תמונות שניכנס לאווירה המיוחדת של מה שהכנתם עם מדינת הכדורגל, בבקשה. החבר'ה יוצאים להשתתף באליפות אירופה לחובבים ומחפשים ספונסר. אם תסכים, יש להם אחלה הצעה בשבילך. הם יחגגו כל שער עם חגיגה ייחודית למותג שלך. מה אתה אומר? רוצה להיות הספונסר שלהם ולתת להם לחגוג? טוב, ראינו ונהננו, באמת משהו מיוחד. עכשיו בואו תספר לי, למה בכלל החלטתם שכן להיכנס לפרויקט כזה לא שגרתי? קודם כל, הקשר הראשוני נוצר שהיה לנו בעצם קבוצה במדינת הכדורגל, קבוצה של המשרד. של המשרד? כן, קבוצה של המשרד. ככה נוצר הקשר הראשוני. גם שחקניות באו לקבוצה או שרק הגברים? פחות השחקניות, אבל הרמה גם לא הייתה גבוהה, אבל זה גם היופי של מדינת הכדורגל, שכל אחד יכול לשחק, ובעצם באמת התחברנו לרעיון, והחלטנו פשוט לעזור להם. זה לא רווחי, זה לא... אז זהו, זו השאלה הבאה. אתה יודע, זה מדינה שמלאה אינטרסים, אז מה, אתם עושים את זה בתור תרומה, בתור ככה אהבת הקהל והחברה, זה נשמע too good to be true. תראה, מעבר ללקוחות הקבועים שיש לנו... תן לי את האינטרס. האינטרס באמת לעשות משהו גם מגניב, משהו כיף שהוא היה גם כיף לנו, ועל הדרך באמת עזרנו להם, שזה באמת היה חשוב לנו. איך הגיבו הלקוחות שלכם כשבאתם עם רעיון כזה? תראה, זה קצת הפתיע אותם, זה היה, אתה יודע, חלק צחקו, חלק יותר התחברו, יש כאלה שיותר אוהבים ספורט, פחות אוהבים ספורט, אבל בגדול בסוף הצלחנו, ובאמת צבר באו ולקחו את זה. בואו תגיד לי, פחות או יותר מבחינת היעדים שלכם, כמה תכננתם להשקיע או להשיג וכמה בפועל הגעתם אליו? תראה, בסופו של דבר את ההשקעה הייתה מינימלית. זאת אומרת, החבר'ה ממדינת הכדורגל אין להם יותר מדי כסף, אין להם יותר מדי אמצעים. הם באו אלינו עם מה שיש לנו ועם זה היינו צריכים לעבוד. באמת שהרוב פה היה ככה, אתה יודע, צילמנו באצטדיון שכונת התקווה, באו שחקנים ממדינת הכדורגל בהתנדבות. הכל היה ככה, אתה יודע, בווייב טוב, ובעיקר כאילו באמת להשיג את החסות הזאת. ובסוף כמה השגתם באמת? תראה, בסופו של דבר נוצר הקשר הזה בין צבר, בין צבר למדינת הכדורגל, והם סגרו ביניהם, אבל הם נתנו להם תרומה של משהו כמו כמה עשרות אלפי שקלים, שעזרו להם באמת להטיס את הנבחרת. מה דעות? תגיד, זה לא עידן כזה שכל הלקוחות רוצים לצמצם פרסום, ולא אמרו לכם, מה אתם מבלבלים לנו את המוח עם כדורגל ועם הוצאות כספיות שכרגע אנחנו לא יכולים לעמוד בהם? תראה, הם לא, אתה יודע, זה לא שהם נתנו פה חסות עכשיו על רונלדו או מסי ושילמו מיליוני שקלים. באמת היה להם פה... גם הגופים בארץ היו מוכנים לקבל כמה עשרות אלפי שקלים חסות? סליחה, לא הבנתי. אפילו התוכנית שלנו מוכנה לקבל חסויות בסוג הזה של כמה עשרות אלפי שקלים. כן, אבל באמת שאיכשהו הם גם התחברו לעניין הזה של ספורט עממי וצבר, זה באמת, באמת מותג שהוא, אתה יודע, מדבר אל העם. והיה חשוב להם כן לעזור לחבר'ה האלה מהנבחרת, כן להטיס אותם. בסופו של דבר הם השיגו גם יחסי ציבור, גם נכון. חשיפה וגם את הריקוד עצמו באליפות. הרעיון מקורי ונחמד, אבל אתה יודע, עכשיו יקרה משהו אחר, שכל מיני קבוצות שמחפשות או גופים אחרים שמחפשים ספונסר שיפ, יבואו שתביא להם עוד רעיונות ועוד נותני חסויות, והמספר מוגבל אנחנו יודעים. תראה, לתת חסות כזאת על ריקודים של שערים, גם, גם במקצוענים, זה יכול להיות רעיון מצוין. אתה יודע, אתה יכול לקחת שחקן ש... שמפקיע על בסיס קבוע, לתת לו איזשהו ריקוד שיעשה אותו כל פעם של איזשהו מותג, וכולם יכולים להרוויח. טוב, שאלה אחרונה, מה אתה צופה העונה לקבוצה שלכם, של מכאן שם? לאיפה תגיעו? אנחנו עדיין ככה מדשדשים, אבל העיקר הענה, אתה יודע, העיקר הכי חשוב ליהנות, לעשות ספורט, זה מה שחשוב לנו. תגיד לבוס, אם לקחת אתכם למחנה אימונים, ממכאן לכאן, זה יהיה אחלה. תודה רבה, יואב. תודה רבה, פיני.